מאסק, המייסד של ספייסיקס, זכה במכרז ענק. הוא יבנה את הטיל שיחזיר את האדם אל הירח, אולי כבר בעוד 3 שנים. אסף יחזקאלי הוא המומחה שלנו כאן בחדשות לענייני חלל ובכלל, והוא מספר לנו שזה היה די צפוי, בהתחשב בהתקדמות המהירה של משגר הסטארשיפ של ספייסיקס. הנה אנחנו רואים עכשיו, הדמויות שלו כבר מגיע אל הירח, מתחבר לתחנת החלל הירחית, והוא מנחית שם אנשים אלו מאדמת הירח. בינתיים מאסק לא מפסיק לעסוק בפיתוח משגר הסטארשיפ, שאנחנו רואים כמעט כל חודש אב טיפוס אחר שלו משוגר ומתרסק. טוב, אין מה לעשות, זה חלק מהפיתוח. עכשיו אנחנו לעניין הזה, עמותת אילן מסייעת לאלפי ילדים ובוגרים עם מוגבלויות. עכשיו, כמה מהם הקימו להקה, הם הקליטו שיר ראשון בסיוע העמותה לכבוד יום ההתרמה שמתקיים ממש היום. הנה הכתבה של אבי סדרינה. כל הדברים היפים. זאת אחת החזרות הראשונות של להקת אילן. הם עדיין לא הופיעו על במות באופן מקצועי, והם עדיין לומדים את המילים. אבל אין ספק שכולם כאן מתרגשים מהמעמד. הייתי כשהייתי ילדה קטנה, תמיד ששאלו אותי מה את רוצה להיות כתהי גדולה, אז התשובה הראשונה תמיד הייתה, אני רוצה לשיר. כל הדברים. עמותת אילן החליטה להקים להקה שמורכבת כולה מאנשים שמתמודדים עם קושי יומיומי, וליצור מציאות אחרת, לפחות לכמה רגעים. יום אחד אמרו לי שיש אודישנים ללהקה, התקשרו אליי אחרי יום מהם, אמרו לי, התקבלת. והתרגשתי, התרגשתי, כי לא חשבתי שאני הולך להיות בלהקה. כשאני מציב לעצמי מטרה, אני צריך לשאוף גבוה ולהגיע אליה. אלה הדברים. אני רוצה שמה שיראו מהגוף הזה, זו נשמה. לא איזה מישהו קצת עקום, קצת מוזר. העמותה שקיימת כבר 70 שנה, מטפלת באלפי ילדים ובוגרים עם מוגבלות פיזית ומסייעת להם להשתלב בקהילה. תקופת הקורונה הציבה בפנינו אתגרים חדשים, שכתוצאה מהם נולדו יוזמות חדשות. אחת מהיוזמות האלה זו הלהקה היפה שלנו. החברים בלהקה למעשה מממשים את הפוטנציאל שלהם, חלום של הרבה מאוד שנים שהצליחו להגשים. הבלתי מתחשב. זה באמת מכל מה שעשיתי עד היום, עשיתי המון המון דברים בארץ ובעולם, וזה אחד הדברים הכי מרגשים והכי חשובים נראה לי שאני עושה. אנחנו חייבים בסולידריות חברתית לטובת כלל תושבי הארץ, ובמיוחד לטובת האוכלוסייה החלשה בקרבנו. היום מתקיים יום ההתרמה השנתי של עמותת אילן, וחברי הלהקה מקווים שהשיר שהקליטו יצליח לגייס מספיק כסף וכך להגשים חלום נוסף. בהמשך תופיעו גם על במות או רק תקליטו באולפן? יהיה סיכוי ומדברים על זה. אז תשתף אותי בסוד. לא, בינתיים לא. איזה יופי. בהצלחה גדולה מאיתנו. עכשיו אל ניליאשי פטל מהודו. היא מחזיקה צי גינס בשיער ארוך ביותר לנערות. די ברור כשיש לך שיער באורך 2 מטר. אבל ניליאשי הגיעה לגיל 18 לכבוד...